אני במאבק יומיומי עם עצמי כדי להבין איך בדיוק כל הסיפור הזה עובד. האם הטבע שאנחנו רואים וכל כך טבעי לנו הוא האמת? או הניסים הבלתי נתפסים, אלו שמעל הטבע, הם האמת? אולי שניהם ביחד? אולי גם זה וגם זה הם הפרשנות שלנו למציאות? אשתי אומרת שיהיו כך הרבה מחשבות על הטבע ועל הניסים, זה נס שאני בכלל נשאר שפוי. אני חייב להבין מתי הטבע נגמר, מתי מתחיל הנס. ובשביל זה צריך לעודד ניסים. גיא יקירי, איזה כיף שבאת אליי. תודה, תודה שהזמנת. הזמנתי אותך, כי אני מכיר אותך. ושאתה קורא לך משהו מיוחד, אני הראשון לדלות את זה ממך. אני הראשון לספר לך. בדיוק, ואני שומע ואני אומר, נס כזה, כמו שאתה עברת, חייבים שישמעו עליו. כי זה מצווה לספר על הנס. זה נס גדול היה שם. שם? אבל הוא מגיע עד לפה. עד לפה. ספר, ספר זה בתקופה שהיית מנחה בהישרדות. בעצם אני חוזר איתך על העונה הראשונה של הישרדות. הראשונה? העונה הראשונה. וואו. ברפובליקה הדומיניקנית נסענו מהארץ הפקה של איזה 200 איש, מגיעים למקום הכי יפה בעולם. אני אומר לך, עצי קוקוס, וסכנאים, ודגים, ודולפינים. כאילו, אגדה, מהאגדה. קמים איזה בוקר ליום צילומים, השמש בשמיים, מגיעים, עכשיו, באמת, הישרדות זה הפקה מאוד מורכבת, עם עשרות צלמים ומקליטים ואנשי הפקה, באמצע שום מקום פתאום אתה מקים מחנה, סט צילומים, 30 מצלמות, אתה יודע, זה כמו באמריקה כזה. מגיע אלינו בבוקר אחד האנשים המקומיים ואומר לנו, תשמעו, יש סופה טרופית עושה את הדרך שלה לכאן, עדיף שלא תצלמו היום. עכשיו אנחנו ישראלים, מה אתה, איזה דני... זה גם מיליונים! איזה דני רופ מקומי יפסיק לנו יום צילומים ב-$200,000 לדקה. אמרנו לו, אחי, כל טוב, look at the sky, sky is beautiful, מצלמים. אין זמן, צריך להפיק עוד סצנה. אין זמן, תיק עתקה, אני עומד כבר, מתחילים לעשות את הטקסטים, מביאים את המתמודדים, שלום לכם, המשימה שלפניכם, תיקי ותקה ותקה ותקה. ופתאום, אני מסתכל לשמיים ואני רואה, אתה מכיר את הסרט היום השלישי? כן. זה שכמו ספינה מטורפת בשמיים, שחורה, מגיעה ומכסה את כל השמיים. עכשיו, ברגע השמש מיום מואר ליום חשוך. אתה מסתכל, כולם מסתכלים. זה לא להאמין, זה ברגע אחד אתה באפלה. עכשיו, יש דממה, ופתאום הרוח מתחילה ככה. מתחילים לעוף דברים, מצלמות עפות. מצלמות עפות. סכין, הכל, וום, וום, וום. והדבר שאני זוכר זה שהמפיקים מתחילים לצעוק, לקפל, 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 לקפל את כל הציוד, כי חייבים לעוף מפה, חייבים לברוח, עכשיו כולם עפים מפה. ומתחיל היסטריה מטורפת, כולם מקפלים את הדברים, את המצלמות, עולים על הסירות. איזה סירות? סירות מנוע כאלה, מנוע קטנצ'יק. כדי להגיע למעלה? כדי לחזור, לצאת מהאזור הזה ולחזור הביתה, למחנה שלנו. אוקיי. אני הייתי על הסירה האחרונה. אתה מאסף, אתה מפקד בסוף. אני המאסף, אני ועוד 12 חברים שלי, שזה הצוות של המנחה, עולים על הסירה ומתחילים להפליג. סירת מנוע. סירת מנוע. איך שאנחנו מתחילים לשוט, ארובות השמיים נפתחות. עכשיו, זה לא... המבול של נוח. זה לא מבול, זה ערובות של מים מהשמיים, משהו פסיכי, מטורף, לא רואים כלום, אתה לא רואה כלום, אתה רק בסירה ככה, ואנחנו רועדים מקור, רועדים מקור, ורק מחכים שהדבר הזה ייגמר, ופתאום בתוך כל הטירוף הזה, דממה. המנוע של הסירה הפסיק לפעול. זה מסוג אותי עכשיו, אבל זה בטח אז נורא. אנחנו מסתכלים על הקפטן, ועומד שם איזה, אתה יודע, בחור מקומי, פיליפיני, שאומר לנו, no gas, no gas, נגמר הדלק, נגמר הדלק. עכשיו, אנחנו יושבים שם בתוך הסירה הזאת, כמו בתוך קליפת אגוז, אתה יודע, וגלים, וזה גלים של איזה 2-3 מטרים, והמים ממשיכים לרדת. עכשיו, עתיקים, הטלפונים, הפלאפונים, הכל מתחיל להתמלא מים, המפלס המים בתוך הסירה מתחיל לעלות, ואנחנו תוך כדי מוציאים נעליים, אני אומר לך, כמו בסרטים, עם הנעליים מפנים מים החוצה, וקופים מקור, ואין לנו, אנחנו ככה, ומסביבנו כלום. עכשיו יש ברקים ורעמים. עכשיו, לא יודע אם ראית פעם ברק שפוגש את המים, ראית פעם ברק שפוגש את המים? הוא הופך לאדום. עכשיו, מהמים עולה אש. כי זה חשמל בתוך המים. זאת אומרת, אתה מסתכל, all over, אתה בתוך סורגים של אש סביבך, אתה אומר, עוד רגע זה פוגע בי.
ופתאום אני מוצא את עצמי שם, בתוך הסירה הזאת, עם ה-12 אנשי צוות, יושבים אבודים, רועדים, כל אחד עם עצמו, אף אחד לא פוצה פה, דממה. כל אחד עם עצמו, ומדמיין לאן זה הולך, ומה יקרה, ואולי זה סוף החיים, ואולי זה סוף המסע, ויושבים בתוך הסירה. חושב שאתה הולך למות? אני לא הייתי במחשבות על, על, על מוות, אבל הייתי בתחושה של זהו, זה נגמר, כאילו, אין כבר מה לעשות. רק לחכות למשהו שיגיע. לישועה. ולא מגיעה הישועה, כי רק מפלס המים ממשיך לעלות, ואתה מוציא את המים, ואתה מוציא את המים, ובאיזשהו שלב גם ויתרנו על להוציא את המים. ואני מסתכל על הפנים של הקפטן הדומיניקני שהיה שם, אתה יודע, חיוור, וכולם ככה רועדים. ובתוך השתיקה הזאת, וברגע הזה, אומר לי המפיק לידי, יאללה גיא, תשאיר משהו. זה היה הדבר הכי עזוי. בוא'נה, אנחנו פה רגע נפרדים, אנחנו כותבים צוואה על המים. כאילו, מה אתה מדבר איתי עכשיו? הוא אומר לי, תשאיר! קום כבר, תשאיר! ובאותו רגע, אני שוכח הכל, אני קם, והתחלתי לשיר. עכשיו, מה התחלתי לשיר? כל העולם כולו, גשר צר מאוד. עכשיו, איך תוך כמה שניות, זה הפכה להיות שירה בציבור מטורפת. כל החבר'ה עומדים בסירה המתנדנדת על הגלים, והעיקר, והעיקר, משהו מטורף. עכשיו, זה המשיך לאברהם אבינו, ולשירים של יורם גאון, ומה לא הלך שם, וכאילו אנחנו עושים תחרות עם הסופה, מי יותר חזק, מי ינצח. ופתאום, אתה רואה מה זה? את הכוח הזה של הביחד, ושל השירה, ושל של הרוח הזאת, פתאום כל הייאוש הזה שהיה בתוך הסירה נעלם. וכולם היו ככה חדורי מוטיבציה שיהיה בסדר, ופתאום אנחנו מסתכלים לאופק, אנחנו רואים סירה קטנה מתקרבת מולנו, כאילו ראינו אור כזה קטן, מתקרבת עם סירה מקומית, ואומרת לנו, יש בעיה? אני אומר להם, כן, נגמר לנו הדלק, אפשר, אתם יכולים לתת לנו דלק? כן, אין בעיה. נתנו לנו את הדלק, שמנו בסירה, חזרנו למחנה. חזרנו כזה, זה כמו בסרטים, שאתה חוזר, עולה על החוף, ואחד מחבק את השני, כאילו אתה מרגיש שזה רגע שאתה תיקח איתו, תיקח אותו לכל החיים. קיבלת את החיים מחדש. קיבלנו את החיים במתנה. וזה הנס הקטן הזה, שהיה לנו, שהסתכלתי על זה אחורה, אמרתי, תראה, הכוח הזה של הביחד, של השירה, של האמונה הזאת, פתאום זה קרה. אנחנו יכולנו למות. וברגע הזה, לא יודע, פניתי למקום הרוחני הזה שלי, לשיר, לבוא ממקום של להעיר את החבר'ה, לנסות לעשות לימון מהלימונדה הזאת. זה עבר עליך, זה השפיע עליך, אתה חושב, מישהו פה, הייתה איזו השגחה באותו רגע שבאמת הצילה אתכם? בטוח, השגחה. תמיד אני אומר, זה הנס הקטן, הנס הישרדות הקטן. כי באמת זו הייתה גם סופה, שאחר כך כתבו עליה בעיתונים, והסופה גבתה חיים של מלא מקומיים שם ברפובליקה, ולמחרת שלחו לי צילומים מישראל, כותרת בידיעות אחרונות, צוות של הישרדות, נקלע לסערה טרופית וניצל ברגע האחרון. אז אתה אומר לעצמך, יש פה השגחה, יש פה נס. אולי בגלל השירים, בגלל הזעקה, בגלל אותו לא רגע? לא יודע בגלל מה. לא יודע בגלל יש השגחה. יש. הרגשת את זה בחיים שלך עוד כמה פעמים, או רק במקרה הזה? זה קורה לי לפעמים, אתה יודע, אני לא יכול לשים את האצבע על מקרים כאלה דומיננטיים, כמו הסיפור הזה למשל. אבל יש לי מקרים, אתה יודע, שאני יכול להרגיש כזה על הקצה, על פי תהום, בתחושה הפנימית שלי, וברגע שאני מכוון את עצמי לבטוח כאילו בהשגחה, ולהאמין שהוא איתי, שיש איתי את הדבר הזה, אז זה גומל לי, אז זה קורה. אז אולי זה בכלל משהו כזה יותר אנרגטי, פסיכולוגי. אתה מאמין שיהיה טוב, יהיה טוב. איך אומרים, אתה משנה סמותניך, אתה שר שיר, זה כאילו משהו אנרגטי, לאו דווקא השגחה, אלא כאילו, תקח את זה טוב, יהיה לך טוב. תיפול לתוך הדיכאון, יהיה לך דיכאון, זה יותר משהו כמו איך שאתה ניגש לעניין, ככה זה יקרה. כן, יכול להיות, יכול להיות. שוב, זה אצלי גם וגם וגם וגם. זה לא... יש לי גם המון מקרים שאני יודע שיש השגחה פרטית, שאני מאמין בזה, שזה הולך איתי, שזה מלווה אותי. אבל יש מקרים גם שזה לא. אז
כאילו, אני לא יכול לשים את האצבע על משהו ספציפי. בהישרדות, כל הפעמים, היו עוד פעמים כאלה שהיו איזה רגעים קשים, או שלא עד כדי כך? יש המון, המון. תשמע, אנחנו בסיטואציות שהן מאוד קשוחות. כשאתה נוצא לטיול כזה, אתה אומר, בוא נה, אני מפחד שאני אחזור הביתה, שזה יצליח, או שרק חוץ מהאי-נעימות, מהפרידה, מהעצבות, לעזוב את המשפחה, לא באמת עובר לך בראש, וואלה, אני נוסע עכשיו באמת להישרדות לאיזה מסע מפחיד. אני חושב שדווקא שאני שם, בהישרדות, אז נגיד, יותר קל לי להתחבר, נגיד, לתפילין, לתפילה. שם דווקא אני מוצא יותר את המקום הזה. אולי כי אני מול הטבע, אולי כי אני יותר מתמודד מול עצמי, כי אני לבד שם רוב הזמן. אז שם הדבר הזה, אני נתמך בו יותר. ובארץ פחות. והסיבה, אני חושב שיותר מזה, כי בארץ יש משהו כבר באופן כללי שהוא מקודש. האדמה מקודשת. זה קיים. נכון. אתה מרגיש את ההשגחה. נכון. כשאתה עוזב אותה, אתה צריך להחזיק בה. ואני שומע אנשים שלא כמו רק אתה, שהם בחול, הם היו הרבה יותר חזק, הלכו לבית כנסת, הלכו לתפילות, פעלו לקדוש ברוך הוא, ופה כבר ירושלים, כותל, זה, תראו, הכל עובד, אז הם שומרים עליי. לגמרי. אני יכול להניח את זה קצת. אני בחממה שלי. אני בחממה שלי, יש לי ביטחון. נכון. כשאני עוזר אותה קצת, פתאום אני אומר, רגע, איפה התפילין? אני צריך את השורש שלי, אני צריך להיאחז במשהו. נכון. אתה יודע, גם בהישרדות זה קטע, כי אני הרי חילוני. עכשיו, אם אני יושב איתך, אז אתה הרב הגדול ואני החילוני. אבל בהישרדות, אני הרב הגדול. אתה צריך לראות את זה. אני כל ערב שישי שם עושה להם קידוש. באמת? כן. עכשיו, זה הגיע למצב שצלמים ומקליטים ואנשי הפקה אומרים לי כבר ביום שישי בבוקר, גיא, אל תשכח, אתה עושה לנו קידוש היום. גיא, בבקשה, תעשה לנו קידוש. בחייך. נקבע לך. עכשיו, אני מוצא את עצמי לפעמים בסיטואציות, אתה יודע, אני עובד קשה נורא שם מהבוקר עד הערב, ולא לא להתלונן, אבל זה עבודה קשה. שלי אין כוח לפעמים. אומרים לי, גיא, תעשה קידוש, אומרים לי, כוח עכשיו וזה. אבל בגלל שאני, אתה יודע, חווה... יש לך אחריות. יש לי אחריות, יש לי את ה... אתה יודע, אתה כמו שליח ציבור של הדבר הזה. ואני בא לחדר האוכל, ואני לוקח את הגיטרה, ואתה רואה פתאום איך הם מתאספים כולם, ושרים איתי את השלום שלום הלחם, ואת השלום לך דודי, ודרור יקרא. ואתה יודע, אני עושה להם ממש לפני ארוחת ערב איזה 20 דקות של שירים, של חיבור, שאתה רואה את הצימאון הזה של האנשים האלה שנמצאים בקצה העולם, שהם רוצים והם קצת... והם לא אנשים דתיים. איזה דתיים? לא דתיים בכלל. כלום, אבל הם מאמינים פתאום. כן, הם צריכים את החיבור הזה, את החיבור לשורש, למסורת, לבית. עכשיו, אתה יודע, זה יכול להיות בכל סיטואציה, נגיד כשאנחנו מצלמים מועצת שבט, אז זה לא במחנה. זה מקום מאוד רחוק, אז גם שם מוציאים פתאום איזה חלה כזאת, וקצת מלח, ומדליקים נר, ומחסים את הנר שלא יחבר. העיקר בשביל לייצר את הרגעים האלה. אז רק נסכם את זה, אתה מאמין כן. בניסים? כן, מאמין בניסים. יש משהו דעתך שהוא מעל הטבע, מעל הדעת, שפתאום מוציא ומשולף אותך? ניסים קורים, כן? ניסים קורים. אני עכשיו האיש הרע, שמע, בוא נה, זה קשקוש, מה, למה זה ירד גשם, עושה רע, בפוקס הגיע איזה סמירה, הביאה לו גז, חזר, אבל, למה זה נס? אבל עודד, הקו בין ניסים לבין מזל הוא, זה איפה שאתה נמצא על הגרף. זה בעיני המתבונן. זה בעיני המתבונן, סובייקטיבי. כי כל הסיפורים שסיפרו לך כאן, יכול לשבת אדם ולהגיד, סתם מזל, סתם מזל, סתם יקרה. אתה אומר, זה הכל בעניין שאיך שאתה מסתכל ומהי תפיסת העולם שלך. אם תפיסת העולם שלך שדברים לא קורים סתם, שיש הכוונה, ואם תפיסת העולם שלך שאם משהו קרה זה נס, אין מזל בעולם. וזו התפיסה שלך גם. כן, לגמרי. אז זה נס. ונס זה כל משהו שהוא לא בתוך הטבע, לא בתוך השגרה. נכון. שהוא כאילו יוצא מהשגרה. נכון, כן. אבל אני מעדיף להיות במקום שחי ומרגיש שזה נס. למה? כי זה נותן לי תמיכה בקיום שלי, בזה שאני לא לבד, בזה שאני, יש לי את ההשגחה הזאת, שיש משהו שמלווה אותי כל הזמן. אנשים צריכים מסגרת, צריכים תמיכה. הם צריכים, אני בכל מקרה, צריך להבין מה קורה, איך קורה. עכשיו, ההוכחות, אתה מקבל כל הזמן את ההוכחות לנוכחות. ממי פה זה כבר הסתכלות, מפה זה כבר איך שאתה בוחר, איזה דברים אתה אוסף לך לחיים, ומה עוזר לך בדרך. וואלה, כל אחד מה שעוזר לו. לך זה טוב. לי זה טוב, אני מכבד כל אדם וכל דרך שהוא בוחר בה. לך אדם זה הצליח, זה מה שחשוב. כן, תודה לאל. יקירי, תודה רבה. איזה נס, תודה רבה שבאת. תודה, כיף. שלום נעמי הראל, אמא של עדן הראל, אשתי היקרה.
שלום וברכה. תקשיבי, נעמי, הכל בגללך. הרי אם לא את, כל זה לא היה קורה לי. את יודעת, מכירה אותי, אני באה מבית מאוד הגיוני, שכלי. אמא שלי עם אמונה לא כך מתחברת. ובתך היקרה, עוד לפני שהיא חזרה בתשובה, היא אפופה באמונה. נכון. היא כולה אמונה מהלכת. נכון. היא רק אמונה. היא בכלל, השכל לא מעניין אותה. זה יודע שהיא לא מפתחת אותו וקוראת, והיא מאוד חכמה, אבל היא דווקא מתרגשת ומתעסקת ברגש ובאמונה שלה. ובסוף כנראה זה בא מאיפשהו, זה לא בא מ... יש איזה זרע לכל דבר. וכנראה שמשהו במשפחה שלך העביר באמונה. תכף נדבר על זה, אבל קודם כל נראה, אם גם את, קראו לך ניסים בחיים. קראו לי ניסים. נכון? נכון. ואני מכיר את זה אחד שאני חושב שכדאי שתספרי אותו. אוקיי. הייתה לי חברה, ואני אומרת בלשון עבר, הייתה לי. אני גרתי בתל אביב, היא גרה באילת, גם אנחנו גרנו באילת, אבל עזבנו למרכז, ואז היא הגיעה אליי למרכז, וביקשה ממני שאני אוריד לה את האוטו שלה לאילת. היא הייתה תושבת אילת. להביא לה את האוטו? להחזיר את האוטו, כי היא נוסעת לאיסטנבול. אוקיי. אוקיי? לטורקיה. אמרתי, בלי בעיה, ברצון ובשמחה. לקחתי את האוטו שלו, איזה פיאט מצ'וקמק, והתחלתי לנסוע לכיוון אילת מתל אביב. באוטו שלה? באוטו שלה. היא באילת מחכה לאוטו שלה שתביא אותו? לא, היא באיסטנבול, הילדים שלה מחכים לאוטו. מחכים טוב, הילדים של המשפחה מחכה לאוטו, לפיאט הזה, שאת תגיעי מתל אביב ותביא לה את האוטו, כמו שהבטחת לאימא. נכון, בדיוק. אני נוסעת לשם, ומגיעה כבר לכביש הערבה. את לבד באוטו? לבד באוטו. ואני נוסעת לאט לאט, ובאיזשהו שלב בכביש הערבה התחלתי להאיץ, כי כבר התעייפתי מהדרך הזאת. בדרך ריקה, אין בעיה לנסוע. אין בעיה לנסוע, אין כלום. מהירות של כמה שאפשר להגיע עם ה-120, 120 קמ"ש, שזה עוד סבירה, הרבה נוסעים 120 קמ"ש בכביש הערבה. נוסעים גם יותר. ברור, גם הגעתי ליותר. עם הדבר הזה התפלאתי, הייתי מרוצה. שהפיאט נוסעת 125 קמ"ש? כן, כן, 130 אפילו. ואז מרחוק אני רואה נשר. נשר? נשר. נשר עומד באמצע הכביש. אמרתי, נו באמת. קודם כל חשבתי איך לא נשרפות לו הרגליים. כחם היה, חם, 45 מעלות. נשר גדול, מה, עומד על הכביש? עומד על הכביש, באמצע כביש הערבה. ואז כשאני מתקרבת אליו, הוא פורס כנפיים. רגע, וכשאת רואה אותו, את מאיתה, לא? בוודאי. את רוצה לדרוס אותו. נכון. אז ה-120 כבר לא 120. לא 120. לאט לאט אני מורידה ומורידה ומורידה. והוא על הכביש מחכה לך. הוא על הכביש, לא, הוא כבר פרס כנפיים. הוא כבר פרס כנפיים ואני אומרת, טוב, מה אני עושה? איך אני עוצרת? ואני עוצרת ואני עוצרת ואני עוצרת. ואז לפני שאני מגיעה כמעט... לעצירה מוחלטת? לעצירה מוחלטת, הוא עף מעל הראש שלי. זאת אומרת, זהו. נעלם. ואז המשכתי לנסוע. המשכתי לנסוע, המשכתי לאט לאט להגביר מהירות. אחרי, אני חושבת, 15 מטר, 20 מטר, גלגל התפוצץ לי. פוצץ גלגל. זאת אומרת, במהירות של 20-30 קמ"ש. כן. כבר עצרת בעצם, ואז התחלת לנסוע, אז כאילו התחיל להגיע ל-10-20-30 קמ"ש, התפוצץ גלגל. התפוצץ גלגל. שאני מניחה שלו הייתי במהירות... של 120. לא הייתי שורדת. עם האוטו הזה 120 קמ"ש, פיצוץ גלגל, זה מוות. מוות. פיצוץ. כי בקושי החזקתי את ההגה, הוא התחיל לרעוד, הכל התחיל לרעוד. ב-20 קמ"ש. כן. אז מה היה קורה ב-120 קמ"ש? נכון. הוא התחיל לרעוד, לרעוד, ולאט לאט זזתי הצידה. זאת אומרת, אם לא הנשר הזה, אם לא הנשר הזה, ואת נוסעת ב-120, ממשיכה דוח 120 קמ"ש, פיצוץ גלגל. ודוח למעלה. למעלה. אבל הנשר הזה פה, בא נשר על כביש הערבה. ממתי אנחנו רואים נשר גדול נוחת באמצע הכביש? ענק. נוחת באמצע הכביש, את מאיתה, מאיתה כמעט עוצרת, הוא עף, מתחיל לנסוע, לגלוש 20 קמ"ש, פוצץ גלגל, ובעצם זה, הנשר הזה הציל את חייך. נכון, ממש ככה. ואת אומרת, מה זה הנשר הזה באמצע החיים? כן. זה סיפור שמלווה אותי כבר המון שנים, ואני כל הזמן חושבת, מה היה קורה אם, או מה זה הדבר הזה היה? מה פתאום הגיע הנשר לכביש הערבה באילת? כן. וזה, מה נראה לך, זה נס? מלאך בחיי. נשמע, זה מלאך. מלאך? איזה מלאך בא לשמור עלייך? זה כזה שפורס כנפיים, כן. ככה את מסבירה את זה לעצמך, שזה כאילו מישהו שהשגיח המכריע, עוד לא הגיע זמנך, חכי.
אז תגידי לי, אז מה זה, אחרי זה, זה גרם לך להשתנות, לעשות איזו פעולה, אגיד, בונה, בונה, יש פה, יש לי עליי השגחה, אני צריכה לעשות בקעת הגומל, אולי יש בורא לעולם. לא, לא עשיתי שום דבר. ממש כלום לא עשיתי, כאילו, המשכתי עם החיים, זה סיפור שמלווה אותי, וזהו. אבל בכל זאת, למה, השאלה למה לא הדהדה, איך זה קרה, מה זה אומר, יש פה איזו השגחה, את מאמינה בהשגחה? אני חושבת שכן, אני, שום דבר לא ברור לי בכל הדברים של השגחה ושל זה, אני חושבת שכן. כן, כי לא פעם ופעם נעצרתי, ואז נחש עובר לי ליד הרגליים, ולא ידעתי מה עצר אותי בכלל. יש סיפורים כאלה, אבל השגחה יכול להיות. את אישה מאמינה? כן. את מאמינה? כן. תמיד האמנת או שהסיפור הזה גרם לך להאמין? לא, אני חושבת שתמיד היה לי את זה. זה רק חיזק את זה. גם לא חיזק, זה היה שם. כן. זה עובדה. מה, אז מקבלים את זה בגנים, את האמונה הזאת? תראה, ההורים שלי שמו אותי, כשהלכתי לגן, זה היה גן חרדי. עכשיו, לא בגלל שהוריי חרדים, אלא שבגן הזה לא שילמו כסף. זה בשביל לחסוך כסף. וככה הרווחת חינוך חרדי של אמונה. נכון, עד כיתה א', כן. עד כיתה א', כנראה שמשהו נשאר שם. אני לא מאמינה במזל, אני מאמינה שיש לכל דבר סיבה, ולכל דבר יש משהו שמכוון, אני לא מאמינה במזל. נעמי, תודה רבה שבאת לפה. הערת את האולפן שלנו עם נס גדול. תודה. ובשורה התחתונה, אין אמונה, יש אמונה. העיקר שיהיה יחד, שלום, רעות, ושנחיה באושר ובאושר. נכון. ואנחנו מרגישים את זה כל יום ימיך את זה, נהנים מזה, וזה משפיע לנו רק טוב. תודה רבה לך שבאת. תודה, יקירי. עונג גדול לי. אנחנו בטוחים שאנחנו מבינים ויודעים הכל. אבל ליושב במרומים יש תוכניות אחרות לגמרי. ולפעמים, כשאין ברירה, קורה איזה נס כדי שהכל ייראה טבעי. מה שבטוח זה שניסים אי אפשר לתכנן ולא לצפות. זה גם לא יהיה מעניין אם זה לא יהיה בהפתעה. פעם שמעתי שאסור לסמוך על הניסים. אז מזה אני מבין שהם שם. אז תתראה בנס הבא.